שלום לכולם, כאן דוב לטיצ'בר, וזה סרטון נוסף בסדרת הסרטוני ההדרכה של גו מאסטר. היום הייתי רוצה לדבר אתכם על תקלה E91 במכונת כביסה אלקטרולוקס. תקלת E91 היא רק אחת מכמה תקלות שכולם קשורות לתקלה של כרטיס. זה יכול להיות E90, E91, E92, E93, E94. כל התקלות האלה, אם אחת מהן מופיעה אצלכם על הצג, זה אומר שהכרטיס או החוט המקשר בין הכרטיסים לא תקין, וצריך למסור את כולם למעבדה בשביל שיתקנו את הכרטיסים האלה. ולאחר שהכרטיס התקין יותקן במכונת כביסה, הכל אמור לעבוד כמו שצריך. אז בין אם אתם רוצים לעשות את העבודה הזאת לבד, אז חשוב שתיזהרו ותנהגו בכרטיס כשאתם מפרקים אותו בעדינות רבה, כי מה שנקרא תנועה שלו במקום, ואפשר לשבור שם בתוך הכרטיס משהו נוסף חוץ מהתקלה המקורית. אז מאוד חשוב שתיזהרו, ומי שאין לו כוח להתעסק בזה ופשוט רוצה שטכנאי נורמלי, אמין, יגיע אליו הביתה ויעשה את העבודה על הצד הטוב ביותר, אז אתם מוזמנים להיקשר אל הטלפון שכרגע מופיע על המסך, ואחד הטכנאים המומלצים שלנו יגיע וייתן שירות. העבודה ניתנת בין באר שבע שבדרום ועד לקריות שבצפון. יתקשרו ותזמינו טכנאי. עכשיו בואו נראה את הסרטון. שירותי מעבדה ניתנים באזור השפלה והמרכז. אם אתם גרים באזור גוש דן או באזור השפלה ואתם רוצים לתקן את הכרטיס פיקוד, אז אתם מוזמנים להתקשר לטלפון שכרגע מופיע על המסך ולתאם תיקון של הפיקוד של המכונה.
אז זהו, ככה אנחנו בעצם מתקנים את התקלה E91 במכונה של אלקטרולוקס, וכפי שכבר ציינתי, זה מכלול של כמה תקלות, כלומר, אם יש לכם תקלה E90, 91, 92, 93, 94, כל התקלות האלה מתייחסות לבעיה של הפיקוד, או החוטים המקשרים בין הפיקוד ל... יש שם שני פיקודים, ומה שצריך לעשות זה בעצם לתקן את ה... את הפיקודים האלה בשביל שהכל יעבוד. אז אני מאחל לכם המון בהצלחה. תהיו בריאים, להתראות.